אתם יודעים הרי שאכילה בלילה נגרמת בגלל חוסרים במשך היום, נכון? על מנת שהגוף שלנו יתפקד בצורה הכי טובה, אנחנו צריכים להטעין אותו באנרגיה. כדי לתת לגוף אנרגיה, חשוב לתדלק אותו בשעות הבוקר וגם במשך כל היום. חשוב לפזר נכון את הארוחות במהלך כל היום. האכילה בשעות הלילה נובעת לרוב מסדר יום משובש. התחלת את היום בשעות מאוחרות, דילגת על ארוחת בוקר או אפילו על ארוחת צהריים, העייפות מצטברת, הלחץ מתנקז, הכל לשעות הערב. בערב הגוף מבחין פתאום בחסך שיש לו, הוא לא קיבל את מה שהוא צריך במהלך היום בשביל לתפקד תקין. הוא מתחיל להטריע, מתחילים התקפי אכילה, את משוטטת באופן בלתי פוסק בין המטבח לסלון. אז איך אפשר למנוע את זה, אתם בטח שואלים. תאכלו מסודר במשך היום, שתו מספיק מים, תדאגו שהאוכל שאתם אוכלים יהיה מזין. אתם רוצים לשמוע עוד טיפים, אתם מוזמנים לעקוב אחריי. שיהיה לכם אחלה יום.